למען אברכי תורה. ואז באחד המסעות שלו, שהיה במרוקו, והוא עובר ממקום למקום, גילו לו בשמיים שהוא עומד ללכת על קידוש השם. הצדיק הזה אמר לשמה שלו, תחכה אתה פה כדי שאתה לא תיפגע. והלך הצדיק, והוא יודע לאיפה הוא הולך. הוא ידע שהוא עומד לרצח בידי ישמעאלי. הגיע לשם, ועד הישמעאלי רואה אותו, הוא לוקח סכין, הוא תוקע לו בלב של הצדיק הזה, של רבי יצחק אבוחצירא. פעם הוציא, ועוד פעם הוא תקע לו בלב. אמר לו הצדיק, רשע, משמיים קיבלת רשות פעם אחת לתקוע בלב, לא פעמיים, רשע. וככה נפח רבי יצחק את הנשמה שלו